Boston, Los Angeles, Chicago, Sacramento. Y yo sé cuándo te doy mi llave. חבר'ה, המצב שלנו לא טוב. יוסי, יוסי, מה יש לכם? אני כמה מתפשרת לאט. מופתע? אני לא בר, אצלי הכישלון הוא משנה. תקראי את אימא של העיר הזאת, מה שאת רוצה. הכל כלום. הכל כלום. ניו יורק, עונה חדשה, ב-21 ביולי, ב-YES BASE וב-YES ACTION, ומיום שני, ב-YES VOD.